יש לנו פטנט לתחרות, משהו חדש, כדי שאנשים לא יהיה קשה. נשים את זה בסלסלה, סוגרים, ושמים על העמדה המיוחדת. עמדת הכפרות. קוראים את הטקסט. בני אדם, מספר 1, מספר 2, מספר 3. קוראים את הטקסט מחדש, אז כפרתי, חליפתי, תמורתי, וככה פעם שלישית וחוזר, גמרנו את הכפרות, ואף אחד לא מפחד. תודה רבה. תהיה שנה טובה לכולם.